היי חברים, משעמם לקרוא ספר, ואח שלי כאן מתעסק בזה, והוא אמר לי שהוא מאוד רעב לכנפיים, אז קניתי לו ספר בישולים. בישול, בישולים. הכלים שתפלים, נהיה רפייה, וכזה שאפשר... קרש כזה ש... קרש. אין לנו קרש חיתוך, תצטרכו לעשות את זה על צלחת. מלחיים כזה? כן, מלחיים. לא. נגיד בחצויות? יש. נעשים סום סום, אל תדאגו, זה בכלל זה לא טעים. אם אתם לא אוהבים אל תשימו, לא כדאי לכם כי זה מגעיל. אוקיי, מחממים את התנור ל-220 מעלות בתוכנית טורבו. איך מחממים? 3 פיני, יש כזה 2 או 3 פיני שום. אוקיי. עם סכין. לא, לא ככה, לא ככה. אחרי שחתכנו, כאילו אחרי שאמא חתכה, כי זה ממש מסוכן. את השיני שום, 2 או 3. מקלפים את שיני השום עשינו וקודשים. איך נעשה את זה? אתם לא חייבים לקנות פטיש כזה, פשוט מצאנו את הפטיש הזה כאן, פשוט היה לנו לא יודעים מאיזשהו מקום. אם יש לכם את הפטיש שבונים איתו, לא כדאי לעשות, כי הוא מלוכלך. נראה את הסילן או הדבש, אנחנו בחרנו דבש. כן, רוטב הסויה, ואת רוטב הצ'ילי המתוק, ואת הקורנפלור. אתם יודעים קובעים שהיה, אז תתנו אתם קובעים, ואני אלכם, כן, אותו דבר טוב. אז ככה קורנפלור, אחת, לא אחד, אחת. אתה צריך להרחיב את הפתח. יש לכם כזה, ככה שהמתקן לאצבעות, כזה, ואז למשוך אותו. איך נעשה את זה? צריך קרה הרבה יותר גדולה. ברוטב מכל הצדדים. שהכל יהיה, כל הכבוד ים. אני לא מסכים. איך זה מרגיש ביד? כפות. כמה? טוב, אתה מביא לי, אני שמה. אבל אתם... אוללה, חייבת להגיד שאני אף פעם לא אכלתי כנפיים וטעמתי עכשיו ביס קטן וזה אחד... אף פעם לא אכלתי... לא עניין אותי. טוב, ביי, נתראה בסרטון הבא. אוללה, אתם הולכים לטרוף?